בוא נרד לוודי, בוא נרד לוודי. היישוב ערערה בנגב לא רחוק מערד הבוקר, השוטרים מחפשים כבר שעות ארוכות. אנחנו קיבלנו אינדיקציה על סליק שישנו פה, כנראה של נשקים. צריך לראות שיש פה הרבה מזבלה. בדרך כלל הסלקות נמצאות פה במקומות האלה מחוץ לבתים. עכשיו מגיע הבינגו של שוטרי תחנת ערערה בנגב והכלבה דומה. תכף נפתח את הסק, נראה מה יש שם. כלי נשק ראשון, רובה מאולתר מסוג קרלו, שכנראה הוברח מהרשות הפלסטינית. לחיצה, בדיוק. קנה החוצה. כן, בהחלט מתסכל לראות את הנגישות והזמינות של הנשקים שקיימים במגזר, בייחוד עם כל מה שמתחולל בתקופה האחרונה. אבל אנחנו נחושים ואמיצים לעשות את כל מה שצריך. אבל המבצע המשטרתי הזה החל שעות ארוכות קודם לכן. חברים לכולם, אנחנו מזדרזים בסגירה, כולם צמודים, דו חד היד, סגירות מסביב לבתים. פעם אחת סגרנו, ברגע שסגרנו, תתחילו חיפוש יסודי, איטי, לא ממהרים לשום מקום. הצטרפנו לפנות בוקר ל-400 השוטרים מהמחוז הדרומי שפשטו יחד על יישובים רבים בפזורה הבדואית. המטרה המרכזית, נשק בלתי חוקי ותחמושת וגם סמים שמסייעים למימון הפשיעה. בשלב הראשון הצוות הזה, שוטרי מרחב נגב עם לוחמי יחידת יואב, מחפשים סמים כאן במתחם של משפחת הרבין בסגב שלום. אבל במתחם המשפחתי הזה השוטרים לא מוצאים דבר מלבד כמה תובנות של בעל הבית. בטחה, מה יש לי להגיד? يعني كيلو ني متعسك وانا قلت لكم مش هاشم انا لا ادع ما هاشم ام ايش بو على كل ما شي كره زي كل على طنين بكل المشيمين على شيء هذا عام مشترى كل كل شيء تصريخ تبول من الشورش انت تفسم من بو مش عارف لي من بو بسخ בטעבש היגדל. צריך המשטרה לא תצא מהיישוב. העיקר שיהיה בו הרתעה. משם אנחנו ממשיכים לעוד בית בסגב שלום. השמש כבר עלתה, אתם יכולים לראות שהשוטרים ממשיכים בחיפושים מתחם של משפחה גדולה כאן בסגב שלום. אתם יכולים לראות את הכוחות מתחנת הרוער בשיתוף כלבנים, מחפשים כאן גם סמים, גם נשק. דומה, בואי, בואי פה, בואי. תבדקו מה יש שם. מי זה יחיה? כנראה חומר חשוד כסם קוקאין. יחיה, אתה כרגע מעוקב וחשוד בהחזקת חומר כסם. מכאן אנחנו ממהרים עם הכוחות לפזורת ג'רג'אווי בעקבות אינדיקציות שמתקבלות ממש במהלך המבצע. אנחנו עכשיו כבר בפזורת ג'רג'אווי, לא רחוק מרמת חובב, מנאות חובב. אתם יכולים לראות את השוטרים סורקים כאן את כל האזור הזה אחרי שהכלבה המשטרתית זיהתה משהו חשוד. גם כאן במהירות יחסית מצליחה הכלבה דומה לאתר את האקדח שמוסלק היטב בתוך ערימת חומרי הבניין. השוטרים פורקים את הנשק ובדרך עוד מעכבים צעיר שניסה להפריע לעבודת הצוותים. משם 5 שעות לתוך המבצע ממשיכים לתל שבע. גם כאן הלוחמים על 4 עושים את העבודה. מתחת לערמות האשפה מאתרים לוחמי יחידת מגן M16 צהלי גנוב, כזה שאפשר לראות בתיעודים שיוצאים מיישובי המגזר. ברוך, מחסנית עם כדורים, כפפות כמובן. הנשק הזה מצטרף לשלל של המבצע המיוחד היום. 3 רובי M16, 2 אקדחים, רובי קרלו וסמים מסוגים שונים. זו אולי טיפה בים הנשק הבלתי חוקי במגזר הערבי, אבל הפעולות הנרחבות האלה ביישובים יוצרות הרתעה, ואולי לאורך זמן, עם פעולות נוספות, יגיע שינוי אמיתי במציאות של תושבי הדרום.